כמה דברים שרציתי לומר לפני יעבור יום יגיע מחר. יש אחד מסתובב שם הולך וחוזר, על גדר הוא יושב ומשלים את החסר, הוא מקבל מה שמביא לו יום, לא שואל אם זה ציוט או חלום, רק עובר ממקום למקום ואומר, תמיד הוא אומר וואי יוי, היום יום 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 חדש, היום יום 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 חדש. בין אם בכפר או בעיר עמוסה, בין אם עומד או יוצא במנוסה, הוא תמיד בנתינה, הוא תמיד נקבל משקרים וממון, לא, הוא לא מתבלבל, הוא מקבל מה שמביא הוא יום, לא שואל אם זה מציאות או חלום, רק עובר ממקום למקום וחוזר, חוזר ואומר היום, היום יום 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 חדש, היום יום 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 חדש. מדבר אל אישה שמוחה שם דמעה, אל אח שנפל מרוסק על הרצפה, הוא נותן לו בוואי במקומות שחסר, מאח את הכאב ונוגע בלב שיקבל מה שמביא לו יום, שיאמין במציאות כמו חלום, שיזוז ממקום למקום ושימשיך, ימשיך ויאמר היום יום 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 חדש, היום יום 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 חדש. רוכש שם על ילד שקר לו בפנים, דוחף בעליות, משחרר בפקקים, תמיד נאמן הוא להיות בשמחה, לא ליפול גם התעלייה שנקבל מה שמביא הוא יום, שנאמין שהמציאות היא החלום, שנזוז ונהיה בנתינה ושנמשיך ונאמר